עוסקת בתכנון שיבה, כלומר, כן. בכל מיני קבוצות והתארגנויות, שמעבר לתמיכה בשיבה, אנחנו מתעסקות במימוש השיבה. יש שם מלא אתגרים, פוליטיים, קהילתיים, לשוניים, שפתיים, אבל ברגע שמתחילים להתעסק איתם, אז אני גיליתי מאוד בקלות שהאתגרים האלה הם אתגרים, אנחנו יכולות לעמוד בהם. אחד מהאתגרים שהרבה אנשים מעלים זה איך אפשר ממש את השיבה באופן שלא יפגע ביהודים או שהם לא ייאלצו להתפנות מהבתים שלהם. אני לא זוכרת את האחוז המדויק, 80 ומשהו אחוז מהקרקעות שעליהם היו הכפרים שמהם גורשו רוב הפלסטינים ב-48 או סביב 48, הם לא מיושבות. כלומר, זה 80 ומשהו אחוזים, זה קרקעות שיש פארקים של קקל עליהם, שיש אדמות חקלאיות. ושיש שטחים ציבוריים פתוחים. עכשיו, אני לא אומרת, סבבה, אדמות חקלאיות זה לא חשוב, אבל אני אומרת, זה יותר פשוט, זה לא בדיוק לגרש אנשים מהבתים שלהם. כן. והמקרים של שאר ה-20 או 20 ומשהו אחוז, זה ערים, חיפה, יפה, טבריה. ובמקומות האלה, שנגיד של הערים שתיאר, אתם מוצאים לזה פתרונות? כן, כן, בהחלט. אז עשינו, למשל, היה לנו קבוצת תכנון של שיבה למרחב של יפה, יפו. ויש מלא פתרונות. אפשר לבנות שכונות חדשות באזורים לא מיושבים. אפשר לבנות לגובה. מה זה אזורים לא מיושבים? לצורך העניין, צ'ארלס קלור. כן, יש לך דוגמה לעוד אתגרים שעלו? כן, יש אולי עוד שני דברים שאני חושבת עליהם. דבר ראשון, מעבר לפתרונות הבנייה, יש את העניין של הקהילה. אנשים שהיו בשני צדדים של איזשהו סכסוך, ועכשיו נקלעים לסיטואציה שהם שכנים באותה שכונה. כן, אז איך מתמודדים באמת עם הדבר הזה? קבוצות של פיוס וריפוי, שמנחים אותם אנשי מקצוע, אנשות מקצוע מתחום הפסיכולוגיה, מתחום הנפש, שמתעסקות באיחוי הקהילה. כן. גם העניין של השפות למשל. כן. אז אנחנו חושבות שצריך להיות קורסים בקהילה, מעבר ללימוד בבית ספר של שתי השפות מאותו גיל, באותה רמה. החזון הוא שהחברה היא תהיה דו-לשונית. היה את האתגר הכלכלי שדיברנו עליו. אם עכשיו יושבו פליטים מעזה או ממחנות פליטים בגדה, אז גם יש את העניין של איזשהו מעמד סוציו-אקונומי. פערים כלכליים. פערים כלכליים מאוד חריפים אפילו. זה תוצאה של ניצול, של מגיעים פליטים ככוח עבודה מאוד זול. התייחסתם לזה? באמת, נקודה מאוד מאתגרת. אני יכולה לשתף בהתלבטות, כלומר, כי לא לכל יש לנו פתרון. אני פליט ממנשיה או מסלמה. הייתי חקלאי, והיה לי, לא יודעת, 10 דונם של אדמה. כן. 10 דונם באבן גבירול היום, זה שווה, זה יקר בטירוף, כלומר, אז מה עושים עם האיש הזה? ומה עם האנשים שעבדו אצלו בשדה? חזיר את המצב להיות כמו אז, מי שהיה בעל נכסים, בעל ממון, בעל אדמות, יהיה גם עכשיו בעל אדמות, ומי שלא היה, לא הצלחנו לפתור הכל. כלומר, זה צריך הרבה מוחות, הרבה זמן. אם אנשים שומעים אותנו עכשיו, אנשים מכלל הציבור, אתם רואים, טוב, זה כל כך מורכב, אז למה? זה הכל, ברמה המוסרית, הפוליטית, הרגשית, בחוק הבינלאומי, תהיה שיבה. אנחנו צריכות להתחיל להתכונן לזה. אני רוצה להתחיל לבנות ארגז כלים לי, עבורי ועבור החברה האזרחית, היהודים שישארו פה, הפלסטינים שישארו פה, והפלסטינים שישובו לפה, אני רוצה שכבר יהיה לנו עם מה לעבוד, שכשתקרה השיבה, זה לא ינחת על החברה שלנו כן. משום מקום. אישה טרנסית נדקרה בשבוע שעבר. ממש כאן, ברחוב הזה. זה לא חדש לאף אחת מאיתנו שטרנסיות חוות אלימות יומיומית. לפעמים זה עצוב לומר, אבל זה חלק מהחיים שלנו. מה שקרה עם כל האקלים הזה היה ברור לנו שאנחנו צריכות לצאת לרחוב, לעשות משהו. בדרום תל אביב התקיימה אתמול הפגנת מחאה של הקהילה הטרנסג'נדרית נגד האלימות הפיזית, האפליה וההדרה שחברות הקהילה עוברות בחיי היום-יום. אני חוויתי אלימות על בסיס יומיומי, בריונות, דברים אפילו הרבה יותר גרועים, אני נתקרתי בעצמי, יש את הסימן הזה בכתף.
אין מה לעשות, זה, כאילו אני אומרת אין מה לעשות, זה החיים וזה כואב לי שאני אומרת את זה, כי אני השלמתי עם זה שזה מה שאני צריכה לקבל, וזה השלוחות לזה שאני חי עם האמת שלי. אני חושש כלפי חברות הקהילה שלי, במיוחד נשים טרנסיות, מופנית כלפיהן אלימות. זה המאבק שלי גם, לדאוג שכל אישה תוכל ללכת בביטחון ברחובות, להיאבק באלימות, לא רק אלימות פיזית או מילולית, גם הדרה ממקומות עבודה. מה שאנחנו זועקות היום זה שאנחנו רוצות לחיות את החיים שלנו. אז מדוע חברות הקהילה בחרו להפגין בדרום העיר ולא בכיכר רבין? למרות שמדובר בבמה המרכזית שבה יכלו לקבל חשיפה גבוהה למאבקם. פה אנחנו חיות, דרום תל אביב. אם זה כאן בפלורנטין, בשפירה, בנווה שאנן, בתחנה המרכזית הישנה, כיכר רבין לא רלוונטית לאנשים כמונו, לאנשים מהקהילה שלנו. בעצם האישה שנדקרה מדרום תל אביב היא מפלורנטין. אני חושב שרוב האלימות ברחוב קורית פה בדרום תל אביב. זה לא אומר שהקהילה שלנו לא חיה פה ולא מתקיימת פה. אני גרה פה וגם פה חוויתי איומים לפני חודש וחצי, איומים בסכין. זה נורא מפחיד כל פעם לחוות את זה מחדש. בצילה של ההפגנה הגדולה שהתקיימה בכיכר רבין והתמקדה בדרישה כללית לשוויון, רחוק מאור הזרקורים, מעיני התקשורת, חברות הקהילה הטרנסית ותומכיה הפגינו בדרום העיר בדרישה לזכות הבסיסית ביותר, לחיות. אנחנו לא לבד, והסולידריות שנוצרה סביב הצעדה הזו וסביב ההפגנה הזו, הם לא לערב ולא למחר, הם לטווח הרחוק. אנחנו כאן כדי להמשיך לצעוק וכדי להמשיך לשנות. אנחנו בדרך הנכונה. عمري 19 سنه اخليت هنا انا الاخ الكبير يعني بحس في مسؤوليه يعني عندي شو ما طلب اخوي بجيب له ما بنجيب فوتبول بنلعب شويه يعني تراكتر بعلمه بتعلمه مين انا واحد اسمه قاسم اكبر اصغر من عمره يمكن 16 سنه بدي اقول لك عمره 6 سنين لليوم يعني واخذت حالي شو الحريه بالنسبه لك يعني الحريه يعني لما اسرح مع الغنم يعني فيش يعني جيش يعني يردني يعني بروح يعني بسرح واروح يعني هاي حريتي انت قاعد هون في بيتك بيجي جيب جيش يعطيك ورقه هيك ويقولوا لك في تدريب بقولوا لنا انزلوا من تحت يعني كل الغنم بالعيله يعني كل شيء بده ينزل تحت انزلوا مثلا الساعه 7 الصبح ورجعوا على الساعه 12:30 والدنيا شوبي يعني كانوا في الصيف يعني اغلب الوقت يعني في الصيف بنزلون تحت ولما بتخلص التدريبات بيقولوا نرجع هي يعني اصعب ذكريات يعني لما بسوي تدريبات في المنطقه هي اصعب ذكرى يعني شو بدك تحس يعني غير الموت كل مساء يصرف في بيسان الخبرية في المزارع في البنيان هسه والله خلاص وقفت كبرت وخلاص ارتحت اللي فوت يشتغلوا برا اولاد من جوا بعاملوهم معامله كويسه بس اللي خرب الدنيا المستوطنين اكثر جديد اجوا المستوطنين والله قبل ما كان على قد كثير هسه تبعين تل ابيب تبعين بيسان بيختلف عن الصوره هاي في سعد ولهد البيوت هاي كانوا يهدوها كثير يعني من 30 سنه و40 سنه بس جديد زادت كثير زادت يعني الاسرائيليين بيقولوا كانه انتم غلطانين وبتبنوا بشكل غير قانوني وكل هذا الحكي انا رحت عليهم ولا هم اجوا علي على زمان الاردن احنا هون واحنا عندنا حلال يعني بقر وغنم عن ابونا اخذنا وعن جدنا
وبعدنا متمسكين فيها. المستوطن هون بيجي بيجيبوه بهيلوا مي بهيلوا كهرباء بهيلوا مراعي، هو مسموح يعيش وانا انا ممنوع علي؟ ما بدي اروح لا اعمل مشاكل ولا اكل حرام ولا اسرق ولا اكيم ولا احط، انا بدي اعيش في امان انا واولادي وجيراني واخوتي وكل الناس، يعني مش بس انا لحالي اعيش، كل الناس نعيش في سلام. شو سلام بالنسبه؟ حكم عدل صح، اذا انا غلطان حاكمني واذا هذا غلطان يتحاكم، هذا بدي. في شيء بحياتك غرم كل هاي الصعوبات والاحتلال والحكم العسكري بيعطيك امل، يعني بيعطيك امل للمستقبل؟ يعني ما فيش عندي امل بالمره، مل فيش عندي امل، استنينا كثير ما فيش امل. أنا عندي 4 أولاد وثلاث بنات. في الليل الأولاد بيقوموا مرعوبين، بنصدموا عن الأكل كمان، حالة نفسية يعني مدمرة بالنسبة للأطفال. عدة مرات يرحلونا من البيوت، يخلونا من البيوت بحجة مناورات. من الصبح بدري بيجوا، من الساعة بيجوا تقريباً على الساعة 5 بيجبروك والأولاد نايمين، بيطلعوا الأولاد الصغار من الفراش وهم نايمين، حتى هم ما يكونوا صحيين 100% بيقيموهم بالقوة إجباري، بيطلعوهم برا البيوت وبيقولوا هذه منطقة بدها تصير منطقة عسكرية، يطلعونا في العراء في عز الشمس في عز الظهر الساعة 12 رغم أنها الأرض زراعية بيخلوها تصير خرابات للمناورات، هي رغم أنها في عندهم مناطق صحراوية، عندهم مناطق خالية من السكان إنهم يتدربوا فيها، لكن بقصدوا إنهم يتدربوا في المناطق اللي فيها المواطنين حتى يقوموا في تهجيرهم وترحيلهم من المنطقة. شوف إحنا في منطقة حمصة اللي هي كانت مهولة بالسكان، من الضغوطات اللي صارت على السكان أغلبها رحلت، ما في حياة اطمئنان اللي مثلا تكون حياة زيها زي باقي الأطفال اليهود، بدنا نقول المستوطنات اللي حوالينا ما بيجوا يناوروا حواليها، ما بيجوا على الطفل اليهودي يقولوا له قوم من فراشك الساعة 5 والساعة 4 في الليل، لا ما بيقولوا له هيك، هذاك بيقدموا له حبة شيبس بيقولوا له تفضل هي حبة شيبس، ما بيقولوا لا ابن خذ حبة شيبس، بيقول لا ابن خذ حبة شيبس ونام. هذا اللي بصير عندنا نحن وعند أطفالنا. בזמן שאזרחי ישראל היהודים חגגו את עצמאותם, פלסטינים אזרחי מדינת ישראל ציינו את הנכבה דרך תהלוכת שיבה סימבולית לכפר הפלסטיני עקור הכלי. לתהלוכה הגיעו אלפים, נשים, גברים, צעירים וילדים מכל רחבי הארץ. הגעתי היום אותה סיבה שאני מגיע בעשור האחרון, זו בעצם צעדת שיבה לכפר שנהרס ב-48, וב-20 שנים האחרונות יש כאקט סימבולי ביום הזה, אז חוזרים ל... חוזרים לאחד הכפרים שעוקרו ב-48. אגיד הון עשן נתבט וג'ודנה, לאנו היי לארד אלנה, לתהזרו אגדדנה, והון אגיד הון עשן נתבט וג'ודנה, אנו איך נבעדנה הון. אני בן למשפחת פליטים, לצערים יש שני הצדדים. מהצד של אבא זה כפר לובי, שהיום בעצם זה האזור של צומת גולני, ויש שם קיבוץ לוי, עם סבתא שלי, מצד אמא היא במקור מטבריה. גם... בעצם המשפחה פוזרה לכל העולם. המפגינים דיברו אמנם על העקירה והדרישה לשיבה. הם גם היו מסוגלים לדמיין את העתיד והחיים כאן במרחב הקיים. לגבי מה אפשר, איך אפשר לממש את זה בפועל, לדעתי זה מעבר למפלגות הפוליטיות. והסוגיה היא מעבר לסוגיה בירוקרטית של מימוש או לא מימוש. הסוגיה היא סוגיה תודעתית מהדרגה הראשונה. שיש אנשים שרוצים לחזור לכפרים שלהם. בואו נזכון דולה תונאית אל-קאומיה, יש פיה שעבן, בסלם, בעיד ענקול לסרעת דיני, וסרעת סרעת אל-מוטטרף מכל הטרפין, נזכון ברלמן ואחד, או ברלמנים מסתכלים. דולה, מכאן הזה, ג'וגרפי, לא יתסעף,
لا لدولتين من ناحية سياسية. أنا أتصور تصور إنه الحل السياسي هو دولة واحدة متساوية بعيدة عن كل العنصرية. וגם הדרישה של הרבה אנשים שיתנו משטר דמוקרטי, שבו יהיו זכויות לכולם, שיהיו זכויות שוות, שיבטיחו את הזכויות של אנשים. וברגע שנבין שהשווים רוצים לשוב לבתים שלהם, והם לא רוצים לבוא ולהעיף את כל את מי שנמצא פה. בעצם לעשות, לחזור ולעשות את מה שהציונים עשו לפלסטינים, יהיה עוול. אבל מצד שני, העוול היותר גדול זה לא להכיר במה שהציונים עשו לנו. אז אנחנו מקווים שכן יהיה איזושהי אופציה להבנה משני הצדדים, ואז גם נוכל לדבר על איזה שלטון יהיה פה. ואנחנו יכולים להתעקע בעבר בתור בדומיננטיות של האתוסים הלאומיים, אויבים, מושבעים, או של דרך אחרת, לנסות לדמיין עתיד יותר טוב. בזה שאנחנו מנצחים ומצליחים להבנות זהות אזרחית ששני הלאומים חיים בה בתור שווים. עולה כי אין מדובר רק בדרישה לזכות שיבה, אלא גם ברצון לדמיין את החיים המשותפים. הביקורות הגוברות בשנים האחרונות על הקלות במוציאים ילדים מחזקת הוריהם לפנימיות, אומנה או אימוץ, הובילה את אגפי הרווחה להקים מרכזי הורים ילדים כחלק מהשירותים החברתיים ברשויות המקומיות. אם יתמזל מזלם, הורים לילדים בסיכון יקבלו הזדמנות לזכות בטיפול משפחתי וליווי מקצועי בתוכנית עם הפנים לקהילה. אמרו לנו להרחיק ילד מהבית ולגורל שלו, אחר כך לא ידענו, של משפחה מאומצת או של פנימיה, לא ידענו. מה קרה? בעיות בלימודים, בעיות בקשר בין החברים, בקליטה בבית ספר. בעקבות תלונות מבית הספר על הידרדרות בתפקודיו של בנה, הוצא לנטלי טיפול משפחתי במרכז הורים ילדים בראשון לציון כהזדמנות אחרונה לפני הרחקתו מחזקתה. משפחות שמגיעות אלינו, אז הם נוראים מבחינתם, שאומרים להם שהילד, אם לא יקרו שינויים בתקופה זמן שניתנה להם, אז הם יחזרו לוועדה, והוועדה תקבל איזשהם החלטות על מסגרות חוץ ביתיות. אלכס לקח את בנו תחת חסותו לאחר 6 שנות גירושים. יחד, הם מקבלים הכוונה לחיים משותפים. לפני איזושהי שנה ומשהו, פשוט התחיל לדרדר ברחוב. לא רוצה להיות בתוך הבית ביחד עם האמא, והגיע מצב שאי אפשר לסבול, זה כואב לב. האמת, אני פחדתי. זה ילד שלי, אמרתי, אני צריך לעשות את זה, חייב. נטלי, אלכס והורים נוספים קיבלו לא רק גלגל הצלה מפני הוצאת ילדיהם מחיק המשפחה, אלא גם ארגז כלים להמשך הדרך. הם מטופלים על ידי מרכז הורים ילדים כחלק מהתוכנית עם הפנים לקהילה. התוכנית עם הפנים לקהילה התחילה בשנת 2004, אבל מאז היא הפכה למדיניות. כשהתפיסה הבסיסית של המשרד, שמקומו של הילד, המקום הטבעי שלו, הוא בחיק משפחתו. בתחילת התוכנית עם הפנים לקהילה, כ-45% מהכספים שהוקצו להוצאת ילדים מביתם, הועברו להשקעה בתוך הקהילה. ההצלחה לא האריכה ימים, והכוונות הטובות התמוססו בדרך. ב-2011 משרד הרווחה קיצץ בהקצאת המשאבים עבור פיתוח שירותים בקהילה. בראשון לציון ישנם כ-1,000 ילדים בסיכון. כולם היו יכולים להפיק תועלת מרובה מטיפול משפחתי במרכז הורים ילדים, אך תקצוב מועט מגביל את המרכז לטפל רק ב-100 נפשות בשנה. גיהנום עלי אדמות, זה מה שעובר עליי שבוע ללא ביתי. מי מכסה אותה? מי זה שמלמד אותה? מי זה שמדבר איתה? מזלה של אתי לא שפר עליה. במקום מגוריה לא קיים מרכז הורים ילדים שנותן מעטפת כמו זו שבראשון לציון. במקום זאת, הרווחה הציעה לאתי טיפול עם ביתה הקטנה במרכז לבריאות הנפש של משרד הבריאות. כשביתי הייתה בכיתה א', אני הוזמנתי לרווחה. זרקו לי כבדרך אגב ובזלזול מה, איזה פתק על השולחן וטענו שאני ארוץ לרבי מברך עם ביתי
שהיה ידוע לי שברבי מבריך יש מבנה שנותן טיפול פסיכיאטרי איזשהו לאנשים. אז לא הלכתי. מכיוון שאתי לא הלכה לטיפול המוצע והמצב של ביתה החמיר, היא נלקחה ממנה לפנימיה. פרופסור אסתר הרצוג מהעמותה לזכויות ילדים הורים טוענת שלרווחה אין כוונה אמיתית לשיקום ילדים בסיכון בתוך הקהילה. אם הייתה פה מדיניות של מה שמשרד עבודה והרווחה קרה ב-2004, הם הוציאו חוברת אז, שנקרא עם הפנים לקהילה. ואם הם היו באמת ממשיכים, והם התחילו בזה, והכוונות של אלה שיזמו והגו את התוכנית היו כנות, אני מאמינה. אבל אם הם באמת היו ממשיכים עם זה, אז הסיפור היה נראה אחרת לגמרי. אני קראתי פרוטוקול של הכנסת, שבו מנהלת מחלקת הרווחה בראשון לציון אומרת, טוב, אצלנו ראש העיר לא רוצה להוציא ילדים, ואז כולם מתיישרים, הם לא מוציאים ילדים כמעט אולי. אף אחד שם בתוך הוועדה לא רוצה לשמוע אותה, ממש משתיקים אותה. ולאיפה הולכים התקציבים? הם הולכים לעוד ועוד מכסות של הוצאת ילדים, כי הלובי של אותם ארגונים של מועצה לשלום הילד והמועצה לילד החוסה, הלובי שלהם מאוד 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 חזק. בראשון לציון, המגמה היא נגד הוצאת ילדים מביתם. מאז 2011, העירייה מחזירה לרווחה את הכסף שנשאר להם מהתקציב, שמיועד להוצאה חוץ ביתית. בזמן שילדים בסיכון נותרים בביתם ללא טיפול קהילתי נאות. יש לנו רשימת המתנה גם לפה למרכז הזה, גם למועדוניות יש לנו רשימות המתנה אדירות, על כל נגיד ילד שאנחנו מקבלים יש עוד שני ילדים שנותרים בהמתנה. כיום, כעשור לאחר יישום התוכנית עם הפנים לקהילה, שליש מהרשויות בארץ אינן מפנות תקציבים שיועדו להוצאה חוץ ביתית לטובת טיפול בילדים ובמשפחות בתוך הקהילה. משתמע שגורלו של ילד בסיכון תלוי בראש ובראשונה במקום מגוריו. הבת שלי בת 10, חייכנית, ילדה מקסימה, ואנחנו מחכים לה בבית. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלי. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני הפלסטיני והידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. שיקרו אותי. לא משנה כמה זמן יכניסו אותך? לא משנה לי, לא משנה. אפילו 3 שנים, 4 שנים, כמה שהם רוצים. לא אשרת בצבא. אני למדתי בבית ספר יהודי. סיימתי, התגייסתי לצבא. אמרו לנו, הצבא זה מביא שוויון, והלכנו, זה לא זה. אתה יוצא מהכפר, אתה רואה את העולם, אתה רואה את השוני. זה מתחיל לעורר שאלות. הרישומון על הקשר בין הדרוזים לתנועה הציונית מתחיל עוד בשנות ה-30. האם ייתכן שההיסטוריה שוכתבה לא רק עבורנו, אלא גם עבור הדרוזים עצמם? בשנות ה-30 ועוד יותר לפני ה-30 קרתו מנהיגי היישוב העברי בארץ יחד עם ראשי העדה הדרוזית ברית ודיברו על הקמת מדינת ישראל. את הבחורים האלה כולם הרגו אותם בשנת 38-39 בגלל זה שהם דרוזים ומסייעים לכוחות ההגנה, הלכי, בכל הפעולות שלהם. מתוך כל השאלות, אז
החלטתי להתחיל ולקרוא. אז התחלתי לקרוא לגבי מה זה העדה הדרוזית, מתי התחילה, מה ההיסטוריה שלה, מה הביא אותנו לפה. ופתאום אני מוצא המון מקורות שהדרוזים היו פעילים מאוד בכל סאורה פלסטיני בזמנו 36, מה שנקרא בשפה הישראלית פרעות 36, והם היו חלק בלתי נפרד במלחמה בשנת 48 עם צבא ההצלה הערבי. בשנת 48 רוב הערבים יצאו מהארץ. אף דרוזי אחד לא יצא מהארץ. כולנו נשארנו במדינה שלנו, בארץ שלנו. ב-55 התקבלה החלטה להפעיל חוק גיוס חובה על בני העדה הדרוזית. ראשי העדה באו לברך את המחזור הראשון. ובאותו שנה 1,500 אנשים שסירבו, חתמו לערעד, בטיסטה, ושלחו אותה לכנסת, לראש הממשלה, שאנחנו מתנגדים, לא רוצים גיוס חובה, שישאר מי שרוצה שילך, אבל לא בכוח. זרועות הביטחון של דאז שלפו 16 אנשים זוטרים ממרבית הכפרים שלנו, הכניסו אותם למחנה צבאי בנשר, כפו עליהם את הבקשה כאילו הם מבקשים לשרת שירות חובה בצהל. זה מאוד פרדוקסלי, כאילו הם באים ואומרים לנו, המדינה עשתה הסכם עם הדרוזים כדי שתכריח אותם ללכת לצבא. איך זה יכול להיות? או שאתם עושים איתנו הסכם ואז אנחנו הולכים מהרצון שלנו, או שאתם מכריחים אותנו. אתה מוצא שרוב מה שלמדת ומה שגדלת עליו זה לא יותר מאשר סיפורים ציוניים בשביל להשליך אותך יותר עמוק בחיק הציוני והישראלי ולהרחיק אותך יותר מערבים, ופשוט מאוד הפרד ומשול. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו?